מאוד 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 להמליץ על יצחק וייס, באמת קורס ברמה מאוד גבוהה. אני הגעתי לכאן עם קצת רקע מקדים, יצאתי מפה עם רמת ידע מאוד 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 גבוהה, מבסוט. היום עשינו ניסיון ראשון על אורן, באמת יצאה אחת האבות הטייפות, הגרטל, חלול מבפנים, למדנו קדיחות, למדנו כל מיני דברים יפים, ותודה רבה לך יצחק.